אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים ל-No Man's Sky, והיום אנחנו צריכים לבנות סיגנל בוסטר ולהשתמש בנביגיישן דאטה שקיבלנו בפרק שעבר, על מנת שנוכל להמשיך ולתקן את הסטארשיפ שלנו, כי חסר לנו כל מיני דברים שכנראה אנחנו צריכים למצוא רק בעזרת הדבר הזה. אז בואו נלחץ על X, ואני צריך להגיע ל-Utilities. לא, אני, לא, סליחה, זה לא אמור להיות כאן, זה אמור להיות בכפתור Z. עכשיו, יש לנו את ה-Refiner הזה, ויש לנו את ה-Signal Booster שאנחנו צריכים. עכשיו, בשביל זה אנחנו צריכים לבנות Metal Plating 1 ו-Carbon Nanotubes. עכשיו, בשביל לבנות את זה, או שיט, מה עשיתי? עכשיו, בשביל לבנות את ה-Metal Plating, אני יכול לבנות. לא בעיה, ואת הננוטיובס אני גם יכול לבנות. אוקיי, זה יחסית איזי חברים, זה היה איזי פיזי. בואו נבנה את הסיגנל בוסטר, אנחנו נבנה אותו בערך כאן, ועכשיו אני צריך לעשות פיק אפ, לא, אני צריך לעשות פרס פי to read more. אוקיי, אנחנו פה במניו הזה, ו use the signal booster to decode data. אוקי דוקי, אז בואו נעשה דבר כזה, אנחנו ניכנס לדבר הזה. אוקיי, זה מתחיל לעבוד, ואני יכול לעשות ככה, input data, זה הנביגיישן דאטה שקיבלנו בפרק שעבר. עכשיו אני צריך לעשות ככה, scan, בעצם אני לא יכול ללחוץ על שום דבר, אני יכול ללחוץ רק על scan distress frequencies. אוקיי, מה זה אמור להיות לעזאזל? זה נראה לי עשה סקן לכל הפלנטה הזאת, אני חושב. לא כל כך בטוח. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים לעשות? Decoded coordinates. אני חושב שאנחנו צריכים להגיע לשם, חברים. בואו נעשה רגע סקן. רק בשביל לראות איפה המטריאל שלנו. בואו נשים סודיום בלייף סופורט, שהחיים שלנו יהיו בעצם מלאים. עכשיו, יש פה משהו מפחיד שאני רוצה ככה לא להתעסק איתו, זה הצמח הזה שבעצם יורה בנו. מסתבר שהוא נותן אוקסיג'ן, שזה סבבה לגמרי. או שיט! לרגע נבהלתי. הבחורצ'יק הזה רץ אחריי, כאילו הוא לא רץ אחריי, הוא פשוט רץ כאילו לכיוון שלי. ואמרתי כזה, what the fuck, מה זה? הייתי בטוח שהוא יתקוף, למרות שאני יודע שהחיות בפלנטה הזאת הן יחסית לא, כאילו הן לא תוקפות אותי, גם הסנטינלים האלה, הרובוטים ששומרים על האזור, שכל פעם שאני רוצה לעשות כאילו מיינינג לדברים וזה, אז הם פחות שמים לב אליי. אוקיי, רשום ש incoming storm, שאני לא יודע מה זה אומר. לקחתי את ה-Hydrogen, איך שלא קוראים לזה. טוב, אנחנו יחסית רחוקים מהנקודה הזאתי. Incoming storm, oh shit חברים. Oh shit, אנחנו באמצע הסטורם, עכשיו החיים שלנו יתחילו ללכת יותר מהר. זאת אומרת, המגן שלנו הולך להיגמר גם מהר. תסתכלו באיזה מהירות הוא נגמר. אוקיי, אוקיי, אוקיי חברים, התמזל מזלנו, והסטורם ככה הפסיק. הייתי בטוח שאני אמות עכשיו בסטורם. עכשיו לשמחתי, אנחנו בסדר. מה זה השטויות האלה? וזה הסנטינל הזה. עכשיו לפני שאני מגיע לנקודה הזאת שלנו, שהיא ממש פה לידי, אני רוצה לקחת את הסודיום, בשביל שיהיה לי מספיק סודיום, כי פעם שעברה קצת התקשינו עם סודיום.
קדימה, תנו לי את הסודיום. נעשה רגע ריצ'ארג'. זהו, המגן שלנו יחסית ב-100%. אנחנו צריכים להיכנס לפה, אני חושב. לאמצע. או ש... אוקיי, זה למעלה. אוקיי, סבבה. אני יכול להיכנס עכשיו? מה, אני חייב כאילו... או שיש דרך אחרת להיכנס. כן, מסתבר שיש דרך אחרת להיכנס וניסיתי להיכנס מהחלון. אוקיי. טוב, למזלי זה מחזיר לי את המגן. מה יש כאן? טרמינל אונליין, Universal Language Database. אוקיי, learn word. בוא נלמד מילה חדשה. You have learned the Corvax word for rare. אוקיי. אני יכול לקחת את זה אולי? לא, אני לא יכול. לקחתי איזה משהו מפה. No one making the recording in case. אני לא יודע מה זה המילה הזאת, כנראה עוד לא למדנו אותה. Leaving behind, לא יודע מה זה, might be. אוקיי, לא משנה. Visor damage can find help. Recover supplies. אוקיי, זה בטח אמור להגיד לי איפה אני מוצאת. הנה, אתם רואים? The log finishes and the... משהו... Finning out the supplies. I have the hermetic seal I need to repair. אוקיי, אז נראה לי עכשיו אני יכול לבנות את ההרמטיק סיל הזה. כן, כן, אתם רואים? יש לנו הרמטיק סיל. אבל רגע. איזה מוזר, זאת אומרת, הם נתנו לי כאילו הרמטיק סיל אחד במתנה. ועכשיו אני גם יכול לבנות את זה בלי שום קשר. עכשיו כאילו למדנו איך לבנות את זה. אוקיי. טוב, בואו נצא מכאן, אני לא חושב שיש פה עוד משהו לעשות. או שיט, מה זה? יש פה מלא ציפורים למעלה. בואו נראה מה יש כאן. אני חושב שיש פה עוד כל מיני דברים שאני יכול לקחת. מה זה זה? Encrypted Navigation Data. אוקיי, קיבלנו ננו קלסטרס, משהו כזה, הנערף, לא יודע בדיוק מה זה עושה. הנה, קיבלנו את זה, אתם רואים? יש לי את ה-0 units. יש את ה-Nanite Clusters, שקיבלנו 14 עכשיו. ויש גם את ה-Quick Silver, שכנראה זה סוג של כסף, זה כאילו שלוש סוגים של כסף. שאפשר כאילו לקנות איתם דברים, אני חושב. או שיט. זה כאב. אם כבר מדברים על זה, אני רוצה רגע לראות אם אני יכול לתקן את ה-Life Support. אוקיי, סבבה. עכשיו, הדבר הזה, Damage Machinery, האם אני יכול לעשות עם זה משהו? אני יכול לתקן את זה. אנחנו צריכים בשביל זה Pure Ferrite. Oh Jesus. בשביל Pure Ferrite, אני חושב שאני צריך לבנות את ה... את הדבר הזה. עכשיו, בשביל זה אני צריך את המטל פלייטינג. אז בואו ניכנס לכאן. נבנה מטל פלייטינג ש... אני צריך עוד קצת פרי דאסט, חברים. זה לא בעיה. אנחנו נעשה רגע מיינינג לזה. עכשיו בואו נבנה את המטל פלייטינג. עכשיו נבוא לכאן. אני אבנה את הבחורצ'יק הזה פה. אני יכול לשים כאילו דלק, אני חושב שהקרבון זה כאילו נותן איזה דלק. עכשיו, אם אני לוחץ על כאן, אני לוחץ על הקרבון הזה. לא, שיט, מה עשיתי? אוקיי, רגע, ננסה עוד הפעם. בואו ניכנס לכאן. אני צריך ללחוץ על X. בטעות שמתי פעמיים שם הפיול, בזבזתי קצת חומרים נראה לי לחינם. אני לוחץ על X ואני שם את הפרי דאסט ואז אני עושה בגין. זה מתחיל לייצר לנו פיור פרייט, שזה בעצם משהו טיפה יותר מתקדם.
עכשיו אני רוצה לשים את זה בתוך האקססוט שלי, כי אני לא רוצה לשים בסטארשיפ כי זה פשוט ממש רחוק. עכשיו השאלה היא, יש לנו כאילו 19 פיור פרייט, אני לא זוכר כמה אני צריך בשביל הדבר הזה. יש לנו מספיק. אוקיי, תיקנו את זה. קיבלנו 25 ננייט קלאסטר. נייס, אבל מעבר לזה כאילו מה, זה לא עושה כלום? בוא נעשה רגע סקן. את האמת אני לא חושב שזה נתן לנו משהו כל כך מיוחד. פשוט סתם תיקנתי את זה. עכשיו, אם אני לוחץ על פי, זה בעצם נכנס לנו ללוג הזה. ורשום לי שהמשימה הבאה שלי זה Return to the Ship. The Ship Maker is always... אוקיי, בסדר, אנחנו צריכים להיכנס לשם ולהמשיך לתקן את ה... את ה... כאילו את הסטארשיפ. עכשיו, אני אעבור רגע לפה. ו... אני רוצה לקחת את זה איתי. אז אני צריך ללחוץ על הגלגלת. יופי, לקחתי את זה איתי. Mission updated. Unable to locate starship build carbon nanotubes. What the fuck? Unable to locate starship. To install analysis visor. טוב, אני כנראה חייב לבנות את הדבר הזה. Press P to read more. למה יש מוזיקה מוזרה? אני לא יודע. עכשיו, שמתי את ה... עשיתי כאילו משימה מסוימת. Test the analysis visor test משהו, F. Highlights points of interest. Analysis... רגע, אני יכול לעשות... חכו שנייה. יו, תראו איזה מגניב. אני יכול לעשות סקן כזה. הנה, עכשיו אני סימנתי את, את הסטארשיפ שלנו. זאת אומרת, בגלל שהסטארשיפ כאילו מאוד מאוד רחוק, אז הייתי פשוט צריך כאילו לעשות כמו סקן כזה. אתם רואים, אני עושה עכשיו סקן. זה מוזר. אני יכול כאילו לעשות סקן לכל מיני... כל מיני דברים. או שיט, לא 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 חברים, לא. שכחתי מזה לגמרי, אופסי. שכחתי מהמגן שלי. אז איזה מזל, עכשיו אני יכול לעשות סקן לכל מיני פרחים, לכל מיני דברים כאלה. עכשיו אתם רואים שכל פעם שאני בודק איזשהו משהו חדש, כאילו אני עושה סקן, אז זה נותן לי כסף. יש לי כבר 1400 יוניטס, 39 ננייט קלאסטרס. טוב, אני בא לקחת את הסודיום ואז אנחנו נחזור לספינה שלנו. או שיט, שלום צמח, הפעם ראיתי אותך, תביא לי אוקסיג'ן. Thank you very much. בואו ניקח קצת קרבון. פריי דאסט. אוקיי, זה נתן לנו כמה? 85 קרבון! Hell yes! יש לי פה עוד מלא סודיום. מצאנו פרוסט קריסטל. אני יכול למכור את זה בחנות, וזה עולה 12 יוניטס. לא כל כך מעניין, תסתכלו כמה דיהיידרוג'ן עולה. 986 יוניטס. הקונדנס קרבון עולה הרבה. מה? הקרבון הרגיל עולה יותר מהקונדנס קרבון? מה לעזאזל קורה פה? טוב, אני צריך רגע לעלות ככה כי זה ממש קצת בעיה לעלות פה. אוקיי,
אני בא סטארשיפ, אני בא לתקן אותך. או, זה קשה לעלות פה. אוקיי, חזרנו, אני שמתי לב שלא תיקנתי את הדבר הזה גם. אז אנחנו נעשה את זה עוד מספר דקות. קודם כל בואו ניכנס לכאן, שזה ייתן לי את המגן בחזרה. ובינתיים שאני בסטארשיפ אני אעשה ככה, אני אתקן את זה. אוקיי, תיקנו את הפולס, פולס אנג'ן. או שיט, רגע, בשביל לתקן את זה אני צריך דיהיידרוג'ן ג'לי. ואני צריך 50 פיור פרייט. אז מה שזה אומר חברים, אני צריך לבוא ככה, אני צריך לבוא לכאן דבר ראשון, אני צריך לבנות את המכשיר הזה. למזלי אני יכול להשתמש בו כל הזמן ולקחת אותו איתי, אז אני לא צריך בתכלס לבנות אותו כל הזמן. אז ככה, אמרנו אנחנו צריכים את הג'לי הזה. קודם כל בואו נשים את הקונדנס קרבון. עכשיו נצא מזה, נלחץ על X. אז אני צריך לשים את זה וזה ייתן לי את הג'לי. מה הבעיה? למה זה לא עובד? Input items low. אני צריך יותר dehydrogen. או ג'יזוס, אוקיי. אז בואו נצא רגע מכאן, נעשה סקן. אני צריך לראות איפה זה נמצא. אני לא רואה את זה פה כל כך. אני צריך את הבלו קרי... לא, חכו שנייה. יכול להיות. אני צריך קריסטלים. אני צריך קריסטלים, אני חושב שזה... הנה, זה היה ממש לידי, אוקיי. פחדתי שזה ממש רחוק ואני צריך ללכת עוד פעם חזרה. יאללה, בוא נעשה מיינינג לכל אלה. אני לא יודע בדיוק כמה אני צריך, אז אני אעשה פשוט מיינינג להכל. כל עוד גם הסנטינל הזה לא נמצא לידי, אז... אני יכול לעשות פארם בכיף. לייף סופורט. עכשיו החיים שלי בסדר. לא, שיט, מה עשיתי? יצא מפה בחוצ'יק. טוב, זה שמענו את המשחק הזה, גם בסדר. אבל בואו ניכנס לכאן, נעשה X, נשים את הג'לי. בואו נעשה בגין. טוב, זה שתי דקות עד שזה יהיה מוכן, אז אני אצא בינתיים מזה. ובינתיים אני הולך להשיג קצת פרייט דאסט. יש לי 4 פיור פרייט. פרייט דאסט, אין לי מספיק פרייט דאסט. אז למזלי פרייט דאסט זה משאב שהוא מאוד מאוד כאילו נמצא בכל מקום. אנחנו בעיקר משיגים את זה מאבנים. אגב, אני רוצה רגע לעשות סקן. בוא נעשה סקן לזה. אני יכול? בעצם עשיתי כבר לזה סקן, עשיתי גם לזה סקן. טוב. אני יכול אולי לעשות לזה סקן? לא, אוקיי, לא משנה. בוא נמשיך לעשות פארמינג. מוזר שאני לא רואה את הסנטינל הזה. לרוב הוא נמצא כזה סביבי כל הזמן. בינתיים שזה... אני עוד לא לקחתי פה דברים? טוב, בואו נעשה סרצ'. אוקיי, יצאתי נעל. יצאתי נעל. אשכרה מצאתי את ה... לא, hell no, מה זה הדבר הזה? אשכרה מצאתי את הג'לי הזה ולא הייתי צריך כל כך לייצר אותו, איזה מטומטם. קיבלנו אטלס פס אחד. לא, סליחה, לא קיבלנו את זה, אנחנו צריכים את זה, יותר נכון. אוקיי, אז
בוא נפסיק את זה רגע. בוא נפסיק את זה. במקום זה, אני רוצה... לא, מה עשיתי? במקום זה, אני רוצה לשים את הפרייט דאסט. מה עשיתי? יצרתי מגנסייד פרייט? אז בואו נעשה דבר כזה חברים. אני אסיים פה את הפרק להיום, אני יודע שהייתי צריך בתכלס לתקן את זה ולהמשיך הלאה. אבל מסתבר שיש לי עוד הרבה מה לעשות בכוכב הזה וזה לא משנה. זאת אומרת אני לא יכול לעזוב את הפלנטה הזאת גם ככה, יש לנו לתקן את ה... את הסטרס ביקן הזה, או איך שלא קוראים לזה, אני לא יודע איך קוראים לזה, דמג' מקנרי, משהו כזה. וגם יש לי עוד אחד כזה, היה לי איפשהו באזור, שאני צריך לתקן. אז בואו נכנס רגע לכאן. שזה בעצם יחזיר לי את המגן שלי. אז זהו חברים, אני אסיים פה את הפרק. תודה רבה שצפיתם, ואם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים. בסרטון הבא.